הפוליטית. תודה רבה, בוקר טוב. תודה, בוקר טוב. אנחנו עכשיו מצרפים אלינו את סגן השר הרב אלי בן דיין. בוקר טוב. בוקר טוב ומבורך. בוקר טוב. בוקר טוב. אתה יודע, עסקנו עכשיו בעניין המדיני הזה, וושינגטון, בוא נדבר על זה דקה או שתיים. יושב ראש המפלגה שלך נסע עם נתניהו, נפתלי בנט. זה באמת כל כך קריטי וכל כך חשוב להסתכסך עם נשיא המעצמה הגדולה בעולם? אם מציגים את זה ככה להסתכסך, אז זה באמת, כמו שאתה אומר, זה ככה זה נראה. אובמה משחק ברוגז. לא משחק ברוגז, מה לעשות? אנחנו לא ילדים קטנים. אובמה צריך להבין שמדינת ישראל כבר לא מדינה קולוניאלית, והיא לא חלק מהפסיפס של ארצות הברית, היא לא חלק ממדינות ארצות הברית. אנחנו מדינה עצמאית, שצריכים לדאוג לעצמנו ולביטחוננו. וכן, מה לעשות, אובמה במדיניות החוץ שלו, אם תסתכל לאורך כל הקדנציה שלו, הוא טעה במצרים, הוא טעה בסוריה, הוא טועה עכשיו בעיראק, והוא טועה גם באיראן. אנחנו מדינה עצמאית, אבל עדיין זקוקים לארצות הברית. השאלה אם זה לא טעות לריב איתם ככה. קודם כל, אני לא חושב שצריך לריב איתם. צריך לומר את עמדתנו בצורה הברורה ביותר, בלי להסס, בלי לחשוש, כן, גם בלי להתנצל. אנחנו צריכים להגיד את הדברים בצורה הכי ברורה. וזה הכל, מזה לא צריך לבוא ריב. זה נשיא ארצות הברית רוצה לבנות מזה מריבה, זה, הייתי אומר, בעיה שלו. טוב, תגיד לי, אתה ער למה שקורה כאן בארץ, אתה חלק ממערכת הבחירות של הבית היהודי, ועד עכשיו ראינו איזשהו סוג של מאבק על קולותיהם של מצביעי הימין בין הבית היהודי לליכוד, ולאחרונה אנחנו רואים שהחזית היא חדשה, אולי תוספת לכך, בין מפלגת יחד לבין הבית היהודי, והם די שותים לכם לא מעט קולות, כך זה נראה. אני לא יודע כמה, אבל הם שותים לנו קולות, בוודאי זה נכון. למה זה קורה? למה זה קורה? צערנו הרב, התגייסו כמה רבנים אני חושב שלא הבינו להכיל את גודל הגידול של הבית היהודי ממפלגה קטנה למפלגה שהופכת להיות מפלגת הנהגה, והחליטו שצריכים להוריד את כוחה חזרה. אולי זה בעצם בגלל שאתם לא דאגתם לאותם אוכלוסיות, לאותם גופים, לאותם ציבורים גדולים שהולכים היום עם יחד של אלי ישי? או שהרבנים לא מרגישים בנוח עם הבית היהודי, עם ההתנהלות, עם המועמדים, ועוד מעט נדבר על הרבנים של הבית היהודי כמובן. מה זה לא דאגנו? מה צריכים לדאוג להם? אני חושב שלא הייתה שום ממשלה שדאגה כל כך הרבה לישיבות ההסדר, לישיבות הגבוהות הציוניות, למכינות הקדם צבאיות. אז איך אתה מסביר את זה שהם הולכים איתם, אותם רבנים? דקה. זה אחד, תסתכלו, כמה רבני ערים מונו ב-20 שנה האחרונות. מהציונות הדתית, אתם יודעים כמה? אני אגיד לכם, אחד, הרב מיכה הלוי, וכל הזמן חוזרים עליו. הרב מיכה הלוי מונה בפתח תקווה לרב ב-20 שנה האחרונות. חבר'ה, אני בשנה אחת מיניתי 4, לא אחד, בשנה, לא ב-20 שנה. והרב מיכה הלוי, למרות שהוא רב עיר ולא מתערב בפוליטיקה, בתוך תוכו תומך בבית היהודי? תשאל אותו, אני לא הדובר שלו, זכותו לא לחשוב משהו. אבל אתה יודע, מינוי רבנים זה לא... הנושאים האלה של צורכי הדת במדינת ישראל, שהרבנים מסתכלים עליהם, כך לפחות אני חושב, לא מתחילים ונגמרים במינוי רבנים לערים וליישובים, אלא יש כאן הרבה יותר דברים חשובים, לא פחות מכך, לא שזה לא חשוב, כמו תקציבי הישיבות, לא רק הציוניות, כמו נושאים נוספים, הגיור, הגיוס, כל כך הרבה דברים. לבוא ולהציג רק את מינוי הרבנים כגולת הכותרת, זה קצת, אני יכול להבין אולי את הרבנים שהם לא איתכם. או שיש להם שיקולים אחרים, אני לא יודע. תשאל אותם, אני לא רוצה לדבר בשמם. כל אחד הרי יודע שהממשלה האחרונה הייתה לא ממשלה פשוטה. הייתה ממשלה שנקלענו לתוכה מסיבות פוליטיות שלצערנו הרב, אני אומר, ואני אחזור על זה, שהמפלגות החרדיות לא רצו ליצור בלוק טכני איתנו, ולא היו מוכנות להתחייב שלא ייכנסו לממשלה בלעדינו. ההפך, הם הסכימו להיכנס לממשלה בלעדינו, וכיוון שכך, נאלצנו להגיע להסכם עם אולי בעצם הברית שלכם עם יאיר לפיד עולה לכם היום ביוקר?
כשאותם רבנים נוטשים אתכם ועוברים למפלגה של אלי ישי? תראה, קודם כל, בוודאי היא עולה ביוקר, אבל היא גם, הברית הזאת גם הביאה אותנו לממשלה. יכולנו לשבת באופוזיציה בלי לעשות כלום, ורק כרגע מניתי לך מעט מהדברים, אני יכול למנות לך עוד הרבה מאוד דברים טובים שעשינו, שינינו, אני אומר לך, אני גאה. אז אולי הרבנים אומרים לעצמם ברוח הימים האלה, וכל זה איננו שווה לי, אם דברים נוספים לא יסתדרו. אז יש מיעוט קטן של רבנים שאומרים את זה, רוב רבני ישראל לא מדברים ככה, רוב רבני הציונות הדתית מדברים אחרת, הם מבינים את מה שנעשה פה, הם יודעים להעריך את המהפכה בעולם הרבנות, הם יודעים להעריך את מה שנעשה, ולכן מסתכלים על זה אחרת לגמרי. ועכשיו כשזו מציאות וזו עובדה שהיא קיימת, מה אתם בבית היהודי עושים כדי לעצור את הסחף הזה של עוד ועוד רבנים בציונות הדתית שקוראים להצביע למפלגה של אלי ישי? קודם כל, אני לא יודע מה זה עוד ועוד. כל יום אנחנו שומעים. קבוצת רבנים קטנה מאוד, ובזה הסתיים העניין. ולא משמעותית? אני לא אמרתי שלא משמעותית, אבל היא ודאי לא משמעותית כמו שהם חשבו שיהיה. תראה, בסופו של דבר, בוא נאמר את האמת, מפלגת יחד שהתחדרה ומתהדרת, שהולכת לעשות פה חיבור בין הציונות הדתית לבין המפלגה, לבין הציבור החרדי, היא מפלגה חרדית. תגיד לי, יש להם מועצת רבנים? הם לא הסכימו את הרב ליאור, לא תגיד לי. יש להם מועצת חכמי ישראל, כפי שהגדיר את כאן בשידור אלי ישי. אתה מוכן להגיד לי מה שמותיהם? תקשיב טוב מה שאני אומר לך. לא ראינו עדיין כינוס רשמי שלהם, יש להם את הגאון הגדול הרב מזוז, את הרב דוב ליאור, הרב שלמה אבינר ועוד כמה רבנים. אתה טועה ואתה מטעה. הם לא הסכימו לקבל את הרב ליאור, זאת הבושה. הם לא הסכימו להכניס את הרב ליאור למועצת הרבנים שלהם. אתה מבין לבד? את הרב ליאור הם לא מסכימים להכניס אותו. יש כאן הרב בן דיין. יש פה בכלל משהו מה לדבר עליו? הרב בן דיין, יש כאן משהו קצת מוזר. הח"כים החרדיים אומרים מפלגת יחד אינה מפלגה חרדית, אתם אומרים מפלגת יחד אינה מפלגה ציונית דתית. נכון, אמת ויציב. אני אקריא לך רשימה קטנה של רבנים שחתמו למפלגת יחד, זה פורסם בעיתון בשבע בסוף השבוע האחרון כמדומני, הרב נחום נריה, הרב דוב ליאור, הרב טאו, הרב אריאל, הרב שטרנברג, הרב שמידת, הרב שלמה אבינר, רשימה מכובדת של רבנים מהציונות הדתית, לא כל כך קבוצה קטנה או לא חשובה כפי שאתה... תכף נגיע לרשימה של הבית היהודי. זה ברור שיש לבית היהודי רשימה של רבנים ארוכה יותר, בלי להעמיד בערכם של אף אחד. אגב, אנחנו לא מחלקים ציונים כאן לאף אחד בשידור, זה ודאי לא על זה אנחנו מדברים, אלא מדברים על בכל זאת הכמות ולא על האיכות, והכמות לפעמים משמעותית וגם יכולה להשפיע על הציבור. תראה, אני לא מתכחש, אני מניח שבין חצי מנדט למנדט יחד לקחה הבית היהודי. זה ודאי... רק חצי מנדט? לא יותר. אני לא חושב יותר מזה, לא. בוודאי שלא. בוודאי שלא. יש, תראה, לעוצמה לישראל יש באופן מסורתי 2 מנדטים. כל אחד יודע את זה. ואז 2 מנדטים הביאו עוצמה לישראל. מנדט אחד בוודאי הם לקחו מש"ס אם לא 2. אז זהו, אין יותר. שם הם נגמרים. הם לא ממשיכים הלאה. אם אני מבין מהדברים שלך, הרב בן דיין, אתה לא מוטרד. אני לא מוטרד ברמה כמו שמנסים להציג אותם. בוודאי שאני מוטרד על כל קול שאני חושב שיש פה. אז איך אתה מסביר שככל שיחד עולה בסקרים, הבית היהודי יותר ויותר יורד בסקרים? אולי גם הליכוד לוקח לכם קולות בדרך. הנה, זאת התשובה הנכונה. מי שלוקח הכי הרבה לבית היהודי זה הליכוד. שם מאגר הכוחות שלנו הגדול. אולי טעיתם בזה שעשיתם הסכם מלוחמה עם הליכוד. אני לא חושב שהסכם הוא נכון, הוא צודק. ואני אגיד עוד דבר, אם אתה שואל על מנדטים, אני חושב שגם בין מנדט ל2 לוקחים גם יחד. אותו ציבור חילוני שימני בפחות או יותר. אז יוני שטמן, חברך לשעבר, שהיה מבחירי הסיעה שלכם, מסתבר שהוא שווה קצת יותר מכלום. לא יחד, אני התכוונתי, סליחה, יש עתיד. יש עתיד? יש עתיד. אתה יודע מה, אז אתה מדבר כאן על נקודה מעניינת. יש מצביעים דתיים לאומיים שמצביעים ליש עתיד? דיברנו על זה כאן בשבוע שעבר? אני חושב, כן. אני חושב שכן.
יש עתיד... ובעיניך זאת לא תעודת עניות לאותם מצביעים שהולכים למפלגה שקמה על הסתה והדרת האחר והחרדים? בוודאי שכן. אני בשידור הראשון שחשפתי, הם כולם התהדרו שיש להם אנשים דתיים במפלגה. אני חשפתי בשידור את זה שדוקטור רות קלדרון, שהיא אישה נפלאה, נחמדה ונעימה, אבל היא בלי בושה, ליל הסדר שלה זה פרוסת לחם ותפוז. אני קראתי לציבור הדתי לאומי, לחם? כן, פרוסת לחם ותפוז, היא לא התביישה, זה ליל הסדר שלה. אני חשפתי את העניין והודעתי ברבים, קראתי לציבור הדתי לאומי שהולך ליש עתיד, אמרתם רבותיי תשימו לב, אז אתם אולי אתם רואים את הרב פירון או את אלעזר שטרן, אבל יש את רות קלדרון שהיא נחשבת... היינו מזמינים את רות קלדרון להגיב על הדברים שלך. הרב בן דהן, אני רוצה אולי אחרי שעבר קצת זמן, תספר לנו, תגלה לנו, תשפוך לנו קצת אור על הפרשיית אלי אוחנה וכל מה שקרה שם. תראה, אני אגיד לך. כי הסיסמה שלכם אומרת שמפסיקים להתנצל, אז בוא נדבר על זה. כן. תראה, אני אגיד לך את זה, אני אקדים לך גם מה זה, איזה דבר תורה קצר. תראה, הגמרא במסכת סנהדרין אומרת שראויה הייתה בת שבע לדוד, אלא שהחלה פגע. מה זאת אומרת? אומרת הגמרא, באמת, בת שבע היא הייתה ראויה לדוד. דוד היה צריך להתחתן עם בת שבע. אלא מה קרה? דוד לקח את בת שבע, כשהייתה עדיין פגע, עדיין פרי, לא בשל. לקח אותה לפני זמנה. אני אומר לכם שאלי אוחנה, לצערי, הוא הקדים את זמנו, וגם עוד דבר נוסף, נעשה פה תהליך לא נכון. אלי אוחנה, ואני רוצה להגיד רגע את הצד השני, אלי אוחנה היה יכול להביא לבית היהודי ציבור שבלעדיו הבית היהודי לא יודע להביא אותו, הוא לא יודע להגיע לבית היהודי, כי זה ציבור מאוד מאוד מסורתי, אפילו מסורתי ומטה, שלפעמים אפילו לבית כנסת לא מגיע, אבל בתוך תוכו פנימה אוהב את מסורת ישראל. זה אחד. דבר שני, אני רוצה לשאול אתכם, תגידו לי, כל העדות הדתית, איך הייתה נוהגת? לו היה אלי אוחנה נכנס לכנסת והיה מצליח בזכות זה שהשחקן בינלאומי, מאמן נבחרת ישראל לנוער. אבל המצביעים שלכם לא אהבו את זה, והאינתיפאדה שעשו לכם, לא בדיוק... אבל תן לי משפט, אתה לא יודע מה אני רוצה לומר. לא סיימת את דבר תורה, כן. לא. לו היה מצליח לגרום לכך שכל משחקי הכדורגל היו עוברים ליום ראשון. האם זה לא היה שווה? רגע, ואת זה הבית היהודי לא יכולה לעשות בלי אלי אוחנה ברשימה, באמת. לא, אי אפשר. תשמע, זה לא דומה. כשאלי אוחנה, ממרום מעמדו המיוחד בכדורגל הישראלי, הוא היה אומר, חבר'ה, בואו נעביר את הכדורגל ליום ראשון, כי הכדורגל גורם לחילול שבת המוני, והוא היה מצליח, אני אומר לך, זה הקידוש השם גדול. תגיד לי, הרב בן דהן, אם לאלי אוחנה היה קוראים אלי גרוס, זה גם היה קורה לו? בוודאי, זה לא קשור לעניין, בוודאי, ואני הראיה. אני מזכיר לך, אני מקום שני בפריימריז, לא מקום אחר, בשולי הרשימה. מה שקרה פה, יש פה שני דברים. אחד, התהליך היה לא נכון, בנט לא שיתף אף אחד, וממילא האנשים לא הבינו לאן הוא מוביל, וזה גרם לכעסים, וגם, כפי שאמרתי, הציבור עדיין לא הייתה לו הכנה ראויה. זה נתפס כשהוא מהלך פופוליסטי, סלבי, שלא ראוי. אבל אני מאמין שאם תשאל אותי בעוד כמה שנים, זה יהיה מהלך טבעי וראוי, ואני בטוח שהוא יביא תועלת גדולה. אתה אומר אתם צריכים הבשלה שם בבית היהודי לקבל את אלי אוחנה אליכם. כולם צריכים, גם עם ישראל כולו צריך הבשלה לעניין. חבר הכנסת וסגן השר הרב אלי בן דהן, תודה רבה לך, בוקר טוב. תודה, בוקר טוב. ואנחנו חייבים לקבל תגובה על הדברים שאמר כאן הרב בן דהן, על חברת הכנסת רות קלדרון. לא רק חייבים לקבל תגובה, אלא רוצים לקבל את התגובה שלה. רות קלדרון.